פרשת השבוע הזאת, שבת הזאת, אנחנו נקרא ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ויעשך לגוי גדול ואברכך ואגדל שמך ואהיה ברכה ואברכך וברכך ומקללך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני וילך איתו לוט, ואברהם בן 75 וצאתו מחרן. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן, ויצאו ללכת ארץ כנען ויבואו ארץ כנען. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה והכנעני אז בארץ. וירא אדוני אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת ואבן שם מזבח לאדוני הנראה אלה, ויעתק משם ההר מקדם לבית אל ואת העולו בית אל מים ועין מקדם. ויבן שם מזבח לאדוני ויקרא בשם אדוני וישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה. ויראה בארץ. כולם יודעים שהניסיון שילך לך מארצך זה ניסיון הראשון שנתנסה בו אברהם אבינו. ניסיון גדול מאוד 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 שאומרים לך ללכת, לעזוב את ארץ מגוריך ואת אביך. וכל מנוחות, אזור הנוחות מה שנקרא, גדלתי פה, משפחה, אחים, אנשים שאני מכיר. כשאתה אומר לאדם ללכת, עצם מהליכה למקום אחר זה כבר בקדר גלות. אבל ללכת למקום שאתה אפילו לא אומרים לך לאן, זה מתסכל. לאן אני אלך, איפה אני, מה יהיה, נו באמת, מה, חז"ל אומרים על הפסוק, תוחלת ממושכה מחלה לב. משהו שאתה, אתם יודעים, יש דבר שנקרא בר מינן, עינוי הדין. אדם שלא יודע, הוא תלוי בין שמיים לארץ, זה אחד הדברים הכי קשים שיש. שנותנים לנאשם להמתין עם הדין שלו, והוא לא יודע מה יעשו לו, זה יותר קשה מהמוות. אל תענה את דינו, הוא צריך לדעת מה איתו. וכשהוא צריך למות, תגמור את זה מהר. אל תמשוך את זה ואל תענה את הדין. אז ללכת בלי לדעת לאן, זה לא אתה לבד, זה ביחד עם אשתך. שום כיוון, אין לי שום כיוון, שום עניין, שום ידיעה, לא נדבו לי שום ידיעה. אבל רבותיי, אם אנחנו מתבוננים על הדורות שקודם, חז"ל אומרים 10 דורות מאדם עד נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם. וכולם היו מכעיסים ובאים לפניו, עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. אברהם אבינו רבותיי זה הסמל, הסמל של אמונה אבסולוטית, הסמל של זריקת השכל של אני לא מבין כלום ואני משליך את עצמי על השם יתברך. בבחינת אשליך אל אדוני יאהבך והוא יכלכלך. אברהם אבינו מתבטל ביטול גמור למי שמה הוויה העולם, ולאורך כל הדרך בכל הניסיונות אתם תראו ש אין אני, אין אצל אברהם את המושג אני, יש אלוקות. האבות נקראו מרכבה לשכינה. טוב, תדיק מסגן אחד למה אני מתחיל להתעדות. האבות נקראו מרכבה לשכינה. מה זה מרכבה? כשאנחנו מדברים על מציאות של מרכבה, מה זה המושג הזה מרכבה לשכינה? איפה זה בא? אומר אחד מהגדולים, הפשט של המילה מרכבה, פירושו של דבר, כמו שהסוסים נמצאים בראש המרכבה, והם למעשה רצים קדימה, ואף אחד בחיים לא ראה דבר כזה שיש סוסים שהם מחליטים לאן ללכת. הסוס? לאיפה שאדונו מכוון אותו לשם הוא הולך? ימינה ימינה, שמאלה שמאלה, עצור עצור, אחורה אחורה, מבוטל, בטל ומבוטל לדעת ועליו. זה ההגדרה של מרכבה. שהאבות הקדושים היו רצים לפניו כסוס. כך אמר משה רבנו הקדוש ברוך הוא. רצתי לפניהם כסוס. התבטלתי אליהם. יש ביטול היש. רבותיי, כשאנחנו מדברים ממציאותו של אברהם אבינו, שאנחנו דיברנו על דורו של נוח, של אנשים כופרים במציאות השם, שאנשים אומרים לאל אסור ממנו ודעת דרכך לא חפצנו, שאנחנו מגיעים את דורו של אברהם שכולם עובדי עבודה זרה ואבא שלו הוא הראש שלהם, שאנחנו מדברים על דור אנוש ועל דור הפלגה,
על אנשים שניסו כביכול להפוך את הקערה על פיה. אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים. מגדל בבל, כמה הסברים יש מגדל בבל? כל הזמן רבותיי היו את החכמולוגים האלה שחשבו שהם הם יסבירו את העולם, והכי מצחיק זה שזה היה בתחילת העולם. רבותיי תבינו, דור הפלגה או דור אנוש שהיה לפני, זה אנשים שראו את אדם הראשון, חיו איתו, ראו את שם, ראו את קין ואת אבל. זה אנשים שראו את יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. זה לא היום שאנשים אתה אומר לו, תשמע, העולם נברא לפני 5,783 שנה, אומר לך, פה חוקרים אומרים שזה מיליונים שנים וזה כל... שם יש יציר כפיו של הבורא, אתה יודע בדיוק שהבורא ברא אדם. אין לו אבא ואין לו אמא, אין לאשתו אבא ולא אמא, הם נוצרו מעפר. זה עדות ראשונה, זה מציאות שמולך, אין פה, זהו, זה העולם. ושם כבר אנשים מתחילים לעשות את כל החכמולוגיה הזאת. כל ההתחכמויות המטורפות הללו, שרבותיי, זה, היום שאתה מסתכל על זה, אתה משתגע. היום. אתה אומר, מה קרה לבני האדם? רבותיי, אז? באותו דור? שאתה רואה עיני עינק? אתה רואה את הבריאה, אתה רואה את היופי, אתה רואה את האדם הראשון, אתה יודע, יש התחלה, יש קו התחלה, יש בעל הבית. ואפילו הם מתחילים עם כל החכמולוגיה הזאת של מדע. ואחד ההסברים בחז"ל זה שהם עשו את מגדל בבל כדי לעשות פיגומים לשמיים. מה? כן, הם אמרו שאחד ל... אחד ל-1500 שנה הרקיע נופל. אז צריך לעשות פיגומים שהרקיע לא ייפול. הם לא תלו את זה במבול. זה לא מבול, זה תופעת טבע. אתם יודעים, אתם השתגעתם? הקדוש ברוך הוא הזהיר על ידי נוח הנביא שהולך לבוא מבול, הוא בלד טבע 120 שנה. וראיתם עיני ענק כשהוא אמר שיהיה מבול באותו יום היה, וכולם נכחדו ורק הוא ואשתו ובניו נשארו. איך אתם ממציאים כאלה שטויות? מה זה הרקיע נפל? מה זה השטויות שאתם אומרים? רבותיי, מדענים לא רק היום, גם אז. אנשים שחיפשו כל הזמן לספר סיפורים כדי לחזק את דעתם הכוזבת, זה לא התחיל מהיום. רבותיי, צריכים להבין שכופרים יכולים להיות אפילו על הפתח של הגאולה. על פתח של קריאת ים סוף, הוא היה לך, יגיד לך שזה היה פה, אבל זה שקע ברומנטרי. היה פה, אבל זה היה גאות ושפל. הוא לא ייקח של המציאות, אבל הוא יסביר אותה במוחו הכוזב. זה מטורף. מי שלא רוצה להאמין, איך אמר החזון איש? מי שמאמין, אמר החזון איש, אין לו שאלות. ומי שלא מאמין, יש לו הרבה שאלות. מי שלא מאמין, לשאלות שלו אף פעם אין תירוצים, ומי שמאמין, לא מחפש אף פעם תירוצים. רבותיי, צריכים לדעת שאמונה זה משהו גדול וחזק יותר מכל דבר. טיפשות ואטימות לב, רבותיי, מולידה מרחק מהבורא, מולידה כפירה, מולידה באדם כוחי ועוצם ידי. הכוחי ועוצם ידי מוליד אטימות לב. זה ממש כמו מי קדם למי, התרנגולת לביצה, ביצה לתרנגולת. אתם יודעים את התשובה באמת, מי קדם למי, הביצה לתרנגולת, התרנגולת לביצה. בוודאי שהתרנגולת לביצה, כשאנחנו ברעש, אולם שלם. אז כל השאלות האלה, מי שמבין בתורה, הוא צוחק על עצם השאלה. תגיד לי, מי היה לפני מי? אתה יודע את זה? זה מין שאלה הזאת. הגמרא אומרת, יום השישי ויחולו על השמיים והארץ וכל צבעם. מה זה וכל צבעם? כל מעשה בראשית, בקומתם נבראו, בצביונם נבראו. זאת אומרת, שכשנברא בפעם הראשונה שור, לא נברא עגל, יצא שור גדול, כמו שור גדול. שור. הוא יצא מהאדמה, ראית עולים מהאדמה קרניים, עולה ראש, עולה גוף, עולים רגליים, הנה שור. זהו. ג'ירפה יצא, ראית יוצא ראש וצוואר, צוואר, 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 גוף, רגליים, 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 ווופה, ג'ירפה. אתה הבנת? כשיצא תרנגולת, יצא תרגול, יצא קרבולת, עלתה קרבולת, ועלה הראש, והמקור, והרגליים, והציפורניים, והנה תרנגולת גדולה. תרנגול גדול, ותרנגולת יצא תרנגולת. אז לא היה ביצה בבריאת העולם. בבריאת העולם לא היו ביצים,
ולא היו שום, לא היה שום דבר, גם ראשנים לא היו, יצא צפרדע. הראשונים באו אחר כך הראשנים. זאת אומרת, רבותיי, שמי שיש לו באמת ידע בתורה, כל השאלות האלה אפילו לא מתחילות. אבל תמיד, לאורך כל הדורות, רבותיי, לא היו, אף פעם לא הפסיק השטות הזאת של בני אדם שמנסים את כל התחכומים האלה. העיקר זה להוכיח שאין אלוקים חלילה. אמר נבל בליבו אין אלוהים. למה הוא רוצה להגיד שאין אלוהים? הוא רוצה להיות נבל. הוא רוצה לעשות מה שבא לו. חז"ל אומרים, לא עבדו ישראל לעגל, אלא כדי להתיר להם עריות בפרסיה. אתם שומעים מה אני אומר? לא עבדו ישראל לעגל, אלא. בשביל מה אתה עובר לזה עגל? וואו. מאיך שקיבלנו תורה, מתחיל להיות לחצים בלב, לחצים בחזה. מה קרה? וואי, אסור זה ואסור זה, והאישה הזאת אסורה עליי, וזאת אסורה עליי. וירא משה את העם בוכה למשפחותיו. אומרים חזן, מה זה משפחותיו? לסכי משפחות. וואלה, במצרים יכולתי לעשות מה שאני רוצה, לא הייתה מגבלות הללו, ועכשיו פתאום אני מוגבל בנשים. אמר, מה אדם עושה? אז מה עושים? הפרד ומשול. אין אלוקים חלילה. עובדים לעגל, והראיות מותרות. אתם הבנתם? אדם רוצה להוציא את האלוקים מהחיים שלו, כדי שיוכל לעשות מה שהוא רוצה. זה אחד הדברים הכי מטורפים שיש על אדמות. אנשים עזועים. היום מישהו ראה לי סרטון שכמעט התעלפתי. מי שראה את הפעיל מרץ הזה, מה הוא עשה עם התפילין? עודאי, זה פשוט לא אמיתי. אנשים פה איבדו את השכל, את הזהות, את... זה לא להאמין. הוא יעשה ככה, אני שואל אתכם, הוא ייקח, הוא יעיז לעשות את הטיפש הזה ליד ערבי, לקחת את הקוראן ולעשות את זה? הוא יעיז? הרי חברים שלו יצעקו עליו, וכל העולם יצעק עליו, איך אתה מעיז, וישימו אותו גם בכלא. ותסתכלו מה שהולך כאן. רבותיי, אנחנו, התורה הפכה למרמס ברגל כה גסה, שלא היה כזה דבר מעולם. אני חלילה לא אומר שהוא מייצג מישהו, הוא מייצג את עצמו, והוא טיפש, והוא מסכן, ואני מרחם עליו, אני לא יודע מאיפה הוא בא. אבל, רבותיי, אתם לא מבינים מה זה, סרטון כזה, איזה... אני לא יודע מה להגיד, להגיד לכם תראה, אני לא יודע מה להגיד. אני ממש לא יודע מה להגיד, מה קרה לעם שלנו, לאן אנשים מתדרדרים, לאן הרחוב הולך, לוקח אותנו, לחשוב מה יהיה כאן עוד 10-20 שנה? פחד, פחד, אני אומר לכם, פחד אימים. עם כל השטויות, חלילה, חלילה, אני אפילו לא רוצה לצחוק, להגיד את זה אפילו בצחוק. יש אנשים שלוקחים אחריות לידיים שלהם, ולא שומעים בכל התורה וכל חכמי ישראל. לא עושים מה בא להם, לא מצביעים, כן מצביעים, זה מזעזע, תדעו לכם, זה מזעזע. מי שלא כואב לו כבוד השם, זה מטריף אותי. אני משתגע. הלילה הזה חלילה, חלילה, אני אפילו רוצה להגיד את זה בצחוק. אם הם עולים, אתם אפילו לא יודעים מה יש בהם תחתם. רבותיי, הולך להיות חוק פה. הם הצהירו את זה. לא יהיו במדינת ישראל שום פנים ואופן חתונות נפרדות. זה חוק. אסור להיות בהפרדה. שמעתם? לא אירועים, לא חתונות, לא מעניין מי זה. אתם לא מבינים איפה הראש שלהם מונח לעשות... גיורים רפורמיים, שזה אומר כל אריתראי יכול להיות יהודי היום. רבותיי, הולך, זה קטסטרופה. קטסטרופה. אני עכשיו לא מדבר פוליטיקה, אנשים יגידו, אתה מדבר פוליטיקה. הבחירות נגמרו, הנה, זה כבר קלפיות. אבל אני מזדעזע מאותם אנשים שלא שומעים כל גדולי תורה, וזה משגע אותי. איך? איך השכל שלך נותן לך לחלוק על כל העולם? מקצה עד קצה. ולא אכפת לך ממה שקורה. וזה משגע אותי. אנשים שנה וחצי בוכים על הממשלה, וכשמגיע להם הזדמנות לשנות, לא. אתמול הייתי בברית. הייתי בברית, יושב לידי אחד, זה כנו כהה ותושלח. כזה, כאן לבן. יושב לידו איזה שתי בחורים, אחד מהם אומר לי, הרב, יכול לשאול שאלה, מה אתה יודע? אומר לי, צריך להצביע? כמה? מה השאלה הזאת? אתה רציני? מה זאת אומרת? מה, אתה לא שומע את כל גדולי הדור? אתה לא מבין שזה צו השעה? אתה לא מבין כמה זה חמור? אז הוא אומר לי, זה עם הזקנו. אדון מתושלח אומר לי, לא, אתה לא מבין, יש פה ממשלת הצללים. מה? ממשלת הצללים. מה זה אומר? מה לממשלות זו שאלה אחרת? יש מה שנקרא סדר עולמי חדש. והם שולטים פה על הכל, והם כבר יודעים מה יהיה, והם החליטו כבר מי יהיה הממשלה, וזה בכלל לא
קשור, תצפיע, לא תצפיע. וחוץ מזה, אסור להיות שותפים בזה בכלל. אמרתי לו, סלח לי, אתה אומר אסור להיות שותפים? אתה חולק על מי? על הרב עובדיה, על חיים קניאבסקי, לא משלם, לרב שטיינמן, שיבדל לחיים עכשיו, הרב אדלשטיין, על הרב, על כל גדולי הדור מקצה לקצה, ספרדים, ליטאים, חסידים, אשכנזים, ספרדים, מי אתה? הוא אומר, לא, הם לא מבינים מה קורה פה, הם היו מבינים, היו עושים. אני אגיד להם, להתייעץ איתך. הם לא מבינים. אמרתי לו, דרך, אין כפירה יותר גדולה מה שאתה אומר עכשיו. אתה אומר שגדולי ישראל לא מבינים, הם יקראו עיני העדה. מי מראה? למי הקדוש ברוך הוא מראה? לא יעשה השם אלוקים דבר אם גלה סודו לעבדיו הנביאים. לעבדיו הנביאים. בזמן שיש נביאים, נביאים, בזמן שאין עבדיו, עבדיו. לא, תראית מה היה בקורונה, פפפפפפ. אמרתי לו, נו, מה היה בקורונה? הזריקו פה רעל לכל... אמרתי לו, נו, הזריקו רעל, חכמי ישראל אמרו שזה לא רעל. ואני מבטיח, גם אם זה רעל, חכמי ישראל אמרו לעשות, לא יקרה לאף אחד כלום. 20 מיליון בני אדם מתו בעולם, אומר לי. אמרתי, אתה מכיר אותם? ראית אותם? פה במדינת ישראל, כמה אתה מכיר שמתו? מלא! אמרתי, אתה בסוף, אני רואה שזה לא הולך לאף מקום. אני משכנע אותך, משכנע... די. אחרי זה ראיתי את הבחור הזה הולך. ראיתי מסכן, הוא מתנדנד, הוא לא יודע מה לעשות, הוא אוכל לו את הראש. קראתי לו, אמרתי לו, תקשיב טוב, בוא אני אעשה איתך עסק. אני רואה שאתה פוחד, כי הוא מבלבל לך את המוח, זה כוח לשית רעך. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני אגיד לך משהו אחד. קודם כל, גם אם אתה חושב שזה עבירה, בתורה כתוב אחרי רבים להטות. אם הלכת אחרי חכמי ישראל ועשית מה שהם אמרו, גם אם עשית לשיטתך, אתה חושב שזה עבירה, בשמיים לא יתבעו אותך על זה בחיים. כי עשית, ככל אשר רוחך. אז אתה עשית את שלך. מי שלמד פעם מסכת תוריות, מבין מה אני מדבר. אבל, אמרתי לו, לצד השני, שלא שמעת בקולם, אוי ואבוי לך. אבל, בוא אני אעשה איתך עסקה. נעשה לו נעשה עסקה. אמרתי לו, אתה יודע מה עסקה? אם זה עבירה, הנה בתקיעת כף, אני לוקח אותה עליי. ואם זה מצווה, היא שלך. באמת? אתה מפתיע עלי? יאללה, אני מצביע. אמרתי לו, דברך אותי שיהיה לי הרבה עבירות כאלה. שאני אזכה לכאלה מלא עבירות. עשיתי את הסכזים כמה אנשים שבלבלו להם את המוח. אבל רבותיי, אני אומר, אדם שאין לו התבטלות, והאמינו בשם ובמשה עבדו, זו צרה צרורה. שאדם מתנלה על דעתו ועל הבנתו, אני, אם נכנס פה המילה אני, אין תורה. לך הביתה. אין אני. אם אין אני לי, מי לי? תדע לך, אם אתה לא מאמין באז אין אני. אין אני. תדע לך. שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך. רבותי אברהם, אבינו, אין אצלו מילה שקוראים לה אני. אין אני. לך לך, אז הוא הולך. מה יהיה? איך יהיה? לא שואל שאלות. ואני בחסדך בטחתי. אני איתך, ריבונו. אני מפחד ממשהו? אני ראיתי מה קרה לכל האנשים החכמולוגים. דור הפלגה, בלה לשם את שפתם. כולם נהיו אהבלים. זרק אותם לבבל. הר בבל נקראת ארעד החשוכה, הגמרא אומרת, אנה בבלה את טיפשאי, אמתול דיית ובארע החשוכה, אמרי מילה דמחשכן. בגלל שהם יושבים ארץ חשוכה, הם אומרים שטויות. שם בלה לשם את שפתם. נבללו. אני ראיתי מה קרה, אומר אברהם, אבינו עם דור אנוש, נשטפו. אני ראיתי מה קרה עם דור המבול, כל החכמולוגים למיניהם, אנחנו נעשה, אנחנו נסגור את הידיים, עם הידיים, תערובות השמיים. אומרים לה, כשאנחנו באו, רבותיי, אין חכמולוגים, אין חוכמה, ואין תבונה, ואין העצה נגד השם. יבואו כל החכמים, רבותיי, זה מצחיק, הרי זה מצחיק, האדם, אתם יודעים מה זה רבותיי, להסתכל, עוד פעם אני אומר, ביחס לכל הגלקסיות, לראות את הכדור שלנו זה כמו גרגר אבק, ולראות את בני האדם בפנים רבים, ומהשמיים מסתכלים, השיים משמיים אל ארץ ציבית, לראות, משמיים אל ארץ ציבית, לראות יש משכיל דורשת אלוקים, יש כאן אחד כזה, יש מישהו שרוצה אלוקות. יושב בשמיים משחק, השם מלעג למו. המלאכים מצוחקים, אומרים, תגיד לי, זה נורמלי מה שנעשה שם? אנשים באמת מאמינים בכוחם, הגרגרי האבק הללו? מכוח גופך, מכוח שכלך, אתה אפס מאופס. אתה אפילו לא גרגרי אבק. מכוח נשמתך אתה גדול ונורא. אבל בגלל שאתה הולך אחרי הגוף, המטורף הזה, תראה לאן הוא סוחב אותך, לאיזה עומק של ביצה ועפר. כל אותם אנשים, רבותיי, שרוכים רודפים אחרי גוף, אחרי הנאות הגוף, הרי זה בדיוק מה שקורה. מה זה מה שקורה בחוץ? ללא תורה.
מה זה? הכל בנוי על בילוי, נהנתנות, לנסוע לחוץ לארץ. מה מטרת החיים? להספיק כמה שיותר. מה אתה רוצה להספיק? לאכול, לשתות, לטייל, וכמובן צריך גם לעבוד. אני שואל שאלה, האם כמה שעבדת בחיים שלך, זה מספיק כמה שנהנית? אפילו לא בדיחה. הרי ימי שנותנו בהם 70 שנה, בהם בגבורות 80 שנה, ורוהבם עמל ואבן, רוב החיים זה עמל, אבן צרות, כי גז חיש ונעוף, ואחרי כל זה, גם זה טס במהירות שלא נתפסת. אז כאילו מה, בן אדם, אתה מתכחש לאלוקים בשביל לקבל כמה כפיות הנאה בעולם הזה, שהם אפס מאופס, ובסוף להגיע מול שוקת שבורה לעולם הבא ולראות כמה אתה אפס? לראות את עצמך כמו עשיו? שצועק צעקה גדולה ומרה שמחרת את כל עולמך בעבור נזיד עדשים? מה? רבותיי, איפה האדם? איפה השכל? אתם יודעים מה התשובה? כשיש תאוות, אין שכל. התאוות זה גדר של חציצה. והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אליכם. זה יוצר חציצה. תאוות זה בגדר של שוחד יעביר עיני חכמים. בשכל, אם אני שב עם בן אדם, הוא יודע למה שאני אומר. אבל אתם יודעים מה אמר מישהו לרב? אמר לו הרב, יש פה 150 טעמים לומר שזה, שחזיר זה אסור, אבל הטעם של החזיר עולה על כולם. אתם הבנתם? שכאלה מבינים את מה שהם רוצים להבין, לא את מה שהם רוצים גם להעביר להם. הוא לא מבין את המסר שאתה רוצה להעביר לו, הוא מתוך המסר מוצץ את מה שהוא רוצה למצוץ. אתה מנסה להעביר לו א', הוא שומע ב'. כמו שסיפרתי לכם על אותו שיקור, שהילדים שלו רואים שהוא משתקר כל הזמן ולא יודעים מה לעשות אותו, אז הם סגרו את אבא שלהם בבית, הם מתבזים בו, הוא זרוק ברחוב, הוא בתוך ביצות, הוא בתוך קי, הוא בתוך לכלוך. עד שיום אחד הם לקחו את אבא שלהם וסגרו אותו בבית, לא נתנו לו לשתות איזה חודש. ואבא שלהם כביכול נגמל, אז הם לקחו אותו ברחוב ויראו לו שיקור על הרצפה, איך השיקור הזה זרוק בתוך קי ולכלוך, וכולו מתגלגל. הוא לא מסתכל, תסתכל מה אנחנו עוברים איתך, איזה פדיחות. תראה איך אתה נראה שאתה שיקור. מה אתם אומרים? אבל רואים אותו פתאום ניגש ולוחש לשיקור משהו באוזן. הם אומרים לו, אבא, מה אמרת לו? אגיד לכם את האמת, שאלתי אותו איפה הוא השיג יין כזה טוב. תראה איזה סטלה, אחי, איזה כיף לו. אתה רואה קי ולכלוך והוא רואה, וואו, איך היה הפעם איזה רב אחד? אמר למישהו, תגיד לי, שבת קודש. שבת קודש, צריך ל... מה אתה עושה בשבת? שבת, המצוות היום, מה מצוות היום? אני אוכל! אוכל, יפה מאוד, מה עוד? אני יושן! יפה, שינה בשבת תענוג, אומר לו ראשי תיבות, כולם מתים על הראשי תיבות של שינה בשבת תענוג. אמר לו הרב, אבל אתה יודע, כתוב בהלכה, ששבת לא ניתנה שבתות ימים, לא ניתנו שבתות ויום טוב לישראל, כדי שיעסקו בהם בתורה. אז איפה התורה שלך? תדע לך, צריך ללמוד תורה? ואדרבה, אתה לא בן תורה. במשנה ברורה כולם כתבו שבן תורה בשבת ינוח מעט יותר, וכי הוא כל השבוע עוסק בתורה, אז הוא ינוח מעט יותר ויקום ללמוד. ומי שעובד כל השבוע, אז ינוח ממש קצת וילך ללמוד תורה, כי זה היום היחידי שיכול לעסוק בתורה הרבה, כמו שצריך. אבל במציאות מי שיסתכל זה בדיוק הפוך. בני תורה שכל השבוע לומדים, כל השבת לומדים, ואלה שכל השבוע לא לומדים, אוכלים אבדיח, אוכלים גרעינים, יושנים, לא חלילה, לא מכליל, יש כאלה באמת צדיקים, פילי פלאות, לא יוצאים בית הכנסת. אני לא מכליל, חלילה, יש כאלה. יש כאלה. בוא נקרא להם בודדים אפילו. חלילה, אנחנו לא מקטרים על עם ישראל. שבאמת בודדים, שמעבירים את השבת שלהם, רבותיי, רק בגשמיות. אז הרב אומר, לא תקשיב טוב, בן אדם. אני שומע על השבת שלך, שבת, אבל לא קודש. שבת קוטג'. אתה רק אוכל ויושן, בואי נעשה, משהו לא נורמלי, מה עם תורה? תגיד לי, אתה השתגעת? אני אגיד לך משהו, אומר לו הרב. תדע לך שיעור תורה בשבת? זה כמו... צריך להביא לו משהו פצצה, זה כמו... אתה יודע, אחרי הצ'ונט, אשכנזים אומרים צ'ונט, אחרי הצ'ונט, אתה אוכל צ'ונט טוב עם כל הבבלח, בבלח אצל אשכנזים זה השווית הגדולה, ועם כל התפוחי האדמה והבשר והביצה הקשה, אתה יודע, אחרי זה כמו אחרי הצ'ונט, אתה לוקח כוס כל המזיעה קרה, שבת ונפש, זה ככה שיעור תורה בשבת. כן, הרב, תודה רבה שמשמע אותך. עברו להם 5 שנים, הרב פוגש את אותו יהודי, הוא רץ לרב, הרב, תודה רבה על ההצעה. מה עשית אותה? אומר לו, בטח. מאז שדיברת איתי, אני כל שבת שותה כוס קולה אחרי החמין. ולנעל, אבו, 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 כי הבחר בה.
אני לא ידעתי את הסוד הזה, אתה יודע, זה ממם, המחיה, הוא כבר דיברתי, אתם מבינים, הוא לקח מה בא לו. תקשיב, מה אני רציתי ללמד אותך, אתם מבינים מה הוא לקח את הטפל, את העיקר, שיעור, בסדר, זה את השיר לדתיים, לי תביא את הקולה, טעם החיים. אוי, וואי, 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 איזה עולם יש לנו, כמה אדם יכול להיות מדרוב, כמה אדם יכול להיות סתום. הוא בכלל, הוא לא שמע מה הרב אמר על השיעור, הוא שמע, כל החכמים, שיעור, איך לא חשבתי על זה עד היום? זה פשוט לא להאמין, זה, מה כבי פטיש, זה סיום המלוך, ואני גרבס טוב אחרי החמין עם כל הזה, אתה לא יודע שאני דחובה. אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, מה אתה מחפש? נפש רשע הבאת הרע. הרשע מחפש את הרע. אבל הצדיק רבותיי מחפש את הקדושה, את התארה, את עבודת השם. איך להתקרב לבורא, איך לקרב את בניו לבורא, איך לקרב עוד יהודים לבורא. אברהם אבינו כל מהותו הייתה לקחת את העולם ולהביא אותם לקדוש ברוך הוא. תגיד, אתם חושבים שקדוש ברוך הוא מחלק לאנשים סתם קומפלמנטים? הרב הגאון המקובל העצום המגרה פה השם 800,000 תוארים. היום יש אינפלציה בתוארים, אמר מרן הרב עובדיה. פעם עד שהיום ראים הרב הגאון, לא היו קוראים לבן אדם גאון, אלא אם כן גאון בגימטריה 60, הוא יודע 60 מסכתות, זאת אומרת כל השס הוא יודע אותו, אז יקראו לו גאון. היום קוראים להם הרג, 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 את מי הוא הרג אני עוד לא יודע. הרג, הרב הגאון. היום כולנו נהיינו גאונים, ברוך השם, כולנו חכמי, כולנו נהיינו. לא חנינה, אני לא מדבר על אף אחד. סתם, אני מדבר על עצם השמות. הרבנים שיהיו בריאים, כולם קדושים. אבל אני אומר, בשנייה, הרב הגאון המופלג הזה, אתה יודע, פעם עד שנותנים לבן אדם, אתם יודעים, פעם רב אחד אמר, אני משתגע. אמר לו, מה קרה? אמר, תראה מה זה, איזה ירידת הדורות. אמר לו, איזה ירידת הדורות? אמר, תראו מה זה. שם הלכתי לדרוש רחוק, כתבו הרב הגאון המקובל הזה, הפור השם. הלכתי עיר יותר קרובה, הרב הגאון המקובל, עיר יותר קרובה, הרב הגאון. פה בעיר שלי כתבו הרב, שאני מגיע הביתה, אשתי צועקת לי, מוישה תוריד את הזבל. אמר, תראה מי שם עד פה, נשארתי מוישה. תראה, זה ירידה מי שם עד פה. כן, אינפלציה. אז יש אינפלציה בתוארים. לא בעיה להמציא, להגיד מילים וקומפלמנטים. השאלה אם יש לזה כיסוי. אבל אתה, הקדוש ברוך הוא לא נותן לאף אחד שם אם אין לו כיסוי. תראו לעצמכם שחזל אומרים על אברהם אבינו, על יעקב אבינו, סליחה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אנוכי אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. זה אנחנו נקרא בפרשת ויצא. שואלים חזל, תקשיבו טוב איזו שאלה. מה? אלוהי אברהם אביך ולא יצחק? איך? איך יכול להיות שהשם קורא ליצחק אלוהי יצחק? למה לא? אלוהי אברהם כן, אלוהי יצחק לא. אברהם נפטר. הקדוש ברוך הוא לא מייחד שמו על צדיקים חיים, רק על צדיקים שנפטרו. יצחק עדיין חי. איך יכול להיות שהשם מייחד שמו על יצחק? מה? למה לא? אין הבורא יתברך מייחד שמו על צדיקים שחיים. למה? שמא חלילה בסוף ימיו הצדיק הזה יתקלקל ונמצא שהשם קרא שמו על אחד שבעתיד היה צריך להיות מקולקל ואנשים יגידו תראה על מי השם קרא את שמו. הן בקדושיו לא יאמין ובמלאכיו ישים תהולה. הקדוש ברוך הוא לא מאמין בקדושיו, לא מאמין בצדיקים. אל תאמין בצדיק עד שהוא לא מת, לא מאמין בו. אז על יצחק קשה, השם קרא לו ליצחק, אלוהי יצחק, בזמן שיצחק חי. עונים חזל, רש"י מביא את זה. אתה יודע למה קרא אלוקי יצחק? כי יצחק היה זקן, והיה עיוור, וקלו בבית, וחשוב כמת. ולכן השם קרא על שמו. אתם הבנתם כמה תנאים צריך? הוא קלו בבית, הוא זקן, והוא עיוור, והוא חשוב כמו מת, אז אפשר כבר לקרוא על שמו. שימו לב רבותיי, בורא עולם לא מחלק קומפלמנטים. סתם להגיד אלוקי יצחק, אין דבר כזה. צריך שיהיה לזה איזה גושפנקה חותמת. הקדוש ברוך הוא לא סתם קורא לאברהם אבינו, אברהם, שם שלו משתנה מאברהם לאברהם, כי אב המון גויים נתתיך. השם לא נותן קומפלמנטים סתם אב המון גויים. אתם יודעים מה ההגדרה של אב? ההגדרה של אב זה אחד שדואג לבנים שלו. אברהם אבינו דאג לכל העולם כולו.
אברהם אבינו היה דואג לכל בריאה. היה אכפת לו מכל אינדיאני, מכל בן אדם הכי עקום, ליישר אותו, שיהיה מאמין באלוקים. והתעש אל בבאר שבע ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. נוח לא עבד כך, נוח דאג לעצמו. נוח היה צדיק, את האלוקים התהלך נוח. יחזרו דור הפלגה בתשובה, לא יחזרו, בעיה שלהם, אני את שלי אמרתי. אבל תחשבו על זה שנוח נכנס לטבע, אפילו אדם אחד מכל דור, אפילו אדם אחד מכל דור המבול לא נכנס לטבע, כולם מתו. אפילו אחד הוא לא יחזיר בתשובה, 120 שנה. לא 120 שנה, מאז שהוא נולד. למעלה 500 שנה. אדם אחד לא יצטרך לחזור. רבותי, אברהם אבינו בלי תיבה, בלי סיפורים, לקח את הרגליים שלו, והוא הולך מעיר לעיר וממקום למקום, והייתה איש של מבאר שבע, ביקר שם בשם אדוני אל עולם, היה מחזיר אלפים ורבבות. הרמב״ם כותב, אלפים ורבבות הכניס אברהם אבינו תחת כנפי השכינה. לא סתם השם קורא לו אברהם גויים, הוא הרגיש אחריות על כל העולם כולו, לא רק על עצמו. אתם מבינים על מה אני מדבר? אחריות לאומית, אחריות עולמית, איך שתקרא לזה? אני נמצא כאן כדי להיות דומה לבורא עולם. בורא עולם למי דואג? לכל העולם כולו, ואפילו לבריות, לחיפושיות ולנמלים. כן, גם אני כזה. רבנו הארי אף פעם לא הרג אפילו קינה. רחם עבור כל מעשיו. זה בוריו של הבורא יתברך. לא רוצה להיות דומה לו. להגיע רבותיי למצב של אמונה מוחלטת ואבסולוטית בבורא יתברך, וזה כל כך בוער אצלי שזה כואב לי, למה גם הוא לא מכיר את השם, גם הוא, למה גם הוא לא מבין את זה, למה הוא טועה ולמה הוא טועה. אנשים לפעמים יכולים לראות את הסרטון שלי ולהגיד מה הוא צועק, זה נשמע להם כאילו אני צועק עליהם. אני לא צועק, אני צורח, אני זועק, כואב לי, מפריע לי לראות כמה משקרים אותנו, כמה משקרים את הנוער הזה, כמה הנוער הזה יכול להיות מאושר. ולא תגידו שאין לי ניסיון בעניין. מה תגידו שאין לי ניסיון וראיתי שאלה שחזרו את זה בתשובה, זורקים עלי בוץ, זורקים עלי עגבניות, ואומרים לך מפה, הרסת לנו את החיים. אבל ניחה, בסדר. אבל אני לא מכיר עוד אחד כזה. אני מכיר כאנשים שמחבקים ואומרים תודה רבה, הרב אתה אבא שלנו, הרב בזכותך אני חי, הרב בלעדיך הייתי היום בכלא, הייתי זרוק בסמים, הרב בלעדיך... אני לא תופך לעצמי על השכם הזה, שלא תתבלמלו. אני לא יושב בבית אני ודאי שמח בחלקי. אבל אחי, אני מאושר בזה שאני יודע שעוד יהודי מכיר את הקדוש ברוך הוא. שעוד יהודי מצא את הדרך הנכונה לחיות. לחיות. לחיות נכון. הוא לא חי בנדבני והוא לא חי בלאללנד. הוא חי ברגליים יציבות על הקרקע. הוא יודע, יש נברא, יש בורא. ויש לך זכות לדבר עם אבא שלך. והאבא שלך תמיד עונה. פתח פיך ומלאו. אתם יודעים איזה דבר הקדוש הזה? אתם יודעים איזה עושר יש לי כל פעם שאני הולך ומחתן אחד מהתלמידים שלי, ואני רואה שהוא מקים בית וגם אשתו ברוך השם, ופתאום אני רואה יש להם ילדים, דורי ילדים בתלמודי תורה. אותה אני רואה דורות, אנשים רואים דורות מהבנים שלהם, אני רואה דורות מהתלמידים ואני מאושר. יש לי תלמידים כבר שחיתנו ילדים, אתם יודעים איזה דבר זה? זה אתה רואה דורות של תורה, דורות של יראת שמיים, דורות של אנשים שיודעים מה הם רוצים בחיים שלהם. את זה אברהם אפילו רצה להנחיל לכולם. ואנחנו צריכים לנסות להיות דומים לו. ואברהם אבינו לא שואל שאלות. לא שואל שאלות. אין לו קושיות ואין לו תירוצים. יש לו רק דבר אחד בתוך הראש שלו. אני נברא, אתה בורא. אני עבד, אתה מלך. אני מאחוריך אבא שלי. אני הבן ואתה האבא. מה אתה אומר? זה מה אני עושה. נקודה. וגם אם יש לי אי הבנה, אני יודע שבן לא יכול להבין את אבא שלו. ילד קטן לא מבין את אבא שלו. אולי הרבה פעמים נראה לבן הקטן שאבא אפילו עושה שטויות. מה הוא עושה? מה הוא עושה אבא הזה? איך אומרים לו? כשתגדל תבין. כשתגדל תבין. ילד קטן אם לא יודע כלום מהחיים שלו, פתאום יצא עם אבא שלו לחצר, ורואה את אבא שלו הולך לשדה, ורואה את אבא שלו חורש, וזוקח חיטים שאפשר לעשות מהם לחם, וזורק אותם וקובר אותם באדם, אומר כנראה שאבא שלי השתגע. בטוח אבא שלי השתגע. מה קרה לו? אני חייב לספר לאמא. אבא זרק את החיטים לפח. הוא לא מבין
דבר כזה, שיש דבר כזה בעולם, מי יכול להאמין בדבר כזה? אנחנו לא מתפעלים מהבריאה של השם, כי אנחנו רגילים לזה. אם אדם לא היה רגיל לזה, אדם היה משתגע שהרואה גרעין הופך להיות עץ. שחיטה אחת מתלבשת בכמה מלבושים, כלשון הגמרא במסכת סנהדרין בפרק חלק, ומתלבשת בכמה מלבושים ומוציאה מלא מלא חיטים, חיטה אחת שנרכבה בתוך האדמה. הילד הזה לא יודע את זה. וכשהוא רואה את זה, מה הוא אומר? אבא פתוח השתגע. אבל הוא לא יודע שאבא חכם גדול. שאבא אמנם זרק חיטה אחת, אבל מכל אחת יצאו עשרות. בעצם איזה מיליונים של חיטים. כשתגדל תבין. זורע צדקות מצמיח ישועות. אדם לא מבין כלום. העיניים שלנו רבותיי מטעות אותנו. יש לנו פאטה מורגנה. אדם הולך במדבר תמיד הורד ברחוק מים ועצי דקלים. אבל האמת לא דובים ולא יער. לא מים ולא קדחת. הדמיון כנער שוטף. אנשים הולכים פה בעולם הזה רבותיי על הקרקע, רוב רובם של בני אדם, תקשיבו את המולה שלכם, רוב רובם של אדם חיים בנדמני, בלאללנד. הם בולבלים על כל המוח. עובדים עליהם. כמו שאמרתי להם בשבת, אנשים חיים בסרט של בגדי המלך החדשים. בגדי המלך החדשים. המלך הערום וכולם אומרים וואו, מה וואו, הוא ערום, יאבל. הרחוב הערום, וואו. וואו, וואו. קשקוש בלבוש. כמו שאמרתי להם בשבת, אנשים רואים אודי עם נחש, קוברה, והוא מנגן לו. אז אומרים, וואו, איזה, וואלה, נחש הזה מוזיקלי. טיפש, נחש, הוא חרש. אז איך הוא רוקד לקצב המנגינה של החליל שלו? הוא לא רוקד לקצב המנגינה. הוא לא שומע. כפתן חרש יעתם אוזנו. כך אומר דוד המלך בתהילים. זה דוד המלך אומר, וזה מדעי, נחש לא שומע. נחש לא שומע. נחש יכול לחוש תנודות בקרקע, ונחש, הלשון שלו שזזה. עושה ככה, הוא באוויר, עם הלשון שלו, יש לו חוש, שהוא מחוש הזה לפי הלחות באוויר, הוא יודע מי מולו, מה הגודל שלך, מה המשקל שלך, מי אתה. הבנת מה אני אומר לכם? מטורף. חיישנים שאין בעולם. כמה אתה שוקל, מי אתה, אתה אויב, אתה לא, הוא יודע הכל. זה נחש. והנחש זז לפי קצב המנגינה, אז איך הוא יודע את המנגינה? הוא לא יודע את המנגינה, הוא זז בסך הכל, בגלל שהחליל זז, הוא זז עם החליל ביחד. אשר, בוא נה, איזה נחש, ממש מוזיקלי. טוב, תנגן לו תימנית, אולי יעשה לך דעשה. למה אתה נפלת על השכל שלך? זה נחש! נחש לא שומע! או שאנשים אומרים, תשמע, שור! אתה רואה את השור הזה? השור, הוא שונא צבע אדום. הנה, עושים לו עם צבע אדום ככה. חבר'ה, עוד פעם עבדו עליכם. שור עיוור צבעים. הבנתם? מוכח. שור לא רואה לא צבע אדום, לא צבע שחור, הוא רואה הכל שחור לבן. עכשיו, קח כל בד ותעשה ככה, הוא ירוץ. הוא רץ בגלל שהוא מתעצבן על הבד שזז. אז כולם, ג'ר, אל תלך עם בגד אדום ליד שור. אח שלי, תלך עם אדום, תלך עם שחור. איפה שלא זה, אתה תחטוף את הקרניים בגב שלך. דרך בעל, אל תלך ליד שור. הגמרא אומרת במסכת ברכות, אל תלך בחיים שלך ליד שור שחור, בימי ניסן, בשעה שהתבואה עולה בכמותיה. רש"י אומר, למה? תקשיבו טוב. כי השור מקיבל גאווה. שור, יש לו גאווה. מה אומרת שגם לבעלי חיים יש יצר הרע. למה? הוא רואה הרבה תבואה. אז הוא מתגרד, תראה איזה עשיר אני, מי יתקרב פה? השור הזו עם זול עשן מהאף, והוא נותן ריצה אליך, וזה אם רץ אליך, תשמעו מה הגמרא אומרת, אם ראית שור, בימי ניסן, תעלה לגג עם הסולם, ותוריד את הסולם שהשור לא יעלה אחריך. רש"י אומר, שור לא עולה בסולם, רק הגמרא רצה להגזים, להגיד לך עד כמה תזהר ממנו, תוריד גם את הסולם. אז אתם מבינים? אז אתה מספר לי עכשיו, צבע אדום, צבע ירוק, מה אתה מבלבל את המוח? שור לא רואה. נחש, לא שומע. מי יודע כמה עוד צ'יזבטים סיפרו לכם בחיים. ואנחנו אוכלים את זה, אה כן, מה אתה אומר? מה כן בלבולי מוח? רבותיי, צריכים לחיות אמת. אברהם אבינו, הלך אחרי הקדוש ברוך הוא באש ובמים, כי הוא ידע שזה האמת. ומי שהולך אחרי האמת זה אדם מצליח. מי שהולך אחרי השקר, וילכו אחרי האבל, ויהבלו, נהיו אהבלים. מצדים את הכל. לדעת להכיר באמת את מי שאמר והיה העולם. אתם יודעים, אותו ברקוביץ' שדיבר על כל התורה כולה, על, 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 על חכמי ישראל. אתם יודעים מה? היום חשבתי לעצמי. אני דן אותו לקו זכות. האמת, אני דן אותו לקו זכות. אתה יודע למה? בכלל לא מכיר אותנו. אתה מדבר על עם שאתה לא מכיר. אתה מדבר על חרדים, אתה לא מכיר. עם שאתה לא מכיר. הוא בעצמו, שהוא מהתקשורת, אני מתערב אתכם שהוא מכיר את החרדים מהתקשורת. הוא נכנס פעם לישיבה. הוא עשה פעם בסיבוב בבני ברק, סיבוב אמיתי, לראות איך הוא החיים של האנשים האלה, איך הכנסת האורחים שלהם, מה דרגת הנתינה שלהם למישהו שחס ושלום. רבותיי, אצלי בבניין,
לפני כ-12 שנה. אני גר קומה שנייה, קומה ראשונה תחתיי. אולי הרבה מכירים, מכירים אותו, יאיר מזרחי. גר פה הרבה פעמים. הדירה שלו נשרפה כליל. כל הבניין עף החוצה. פחדו שכל הבניין התלקח. עד שחיבו את זה, זה היה מטורף. כל הבית שלהם, מזל משמיים, הבית שלו הייתה צריכה להיות בבית, בסופו לא הייתה, ברוך השם, לא היה שום נזק בגוף. ברוך השם, ניסים ונפלאות. אתם יודעים איזה נזק נעשה לבית? אי אפשר לתאר את זה. מי בא לעזור להם סדר את הבית? אתם יודעים? כל השכנים. וכל יום, רבותיי, קודם כל פיזרו את המצא השכנים לישון. אין דבר כזה שם לבד. וכל יום, שכן אחרי המחים הכינה ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. קשיבו אותו. ותלמוד תורה של הבן שלי, שירת יוסף, שלחו את כל הבית ספר לנקות להם את הבית. רבותיי, באו מחבש, הביאו להם מלבושים מיוחדים, זה הכל פיח. לאסוף שם את הזבל, זה היה עבודה של אינדיאנים. ניקו את כל הבית, יזרקו את כל הבית, סידרו את הכל, ומהשכונה אספו כסף וקנינו להם את כל מוצרי החשמל ואת כל הבית חזרה. שאבא של יאיר מזרחי, שהוא יהודי חילוני, הגיע. אמר לו, תקשיב טוב. אני לא זוכר איפה הוא היה גר, בבת ים, אני חושב. אומר, אם בבת ים זה היה קורה, אצלו בבית, השכנים אפילו לא היו פותחים את הדלת לראות מה קרה. שמעתם מילים? אז אתה לא מכיר את אורח החיים שלנו. מאיפה אתה שומע מה תקשורת? דנתים, דנתים. וכמו שאתה בדיוק נובח כמוהם, ואתה אומר את השטויות שלך, כי אתה שמעת מהם. תעשה פעם סיבוב אמיתי לראות מה זה בני ברק. מה זה הגמחים שעובדים שם? מה זה ארגון הצלה? מה זה ארגון זקה? מה זה ארגון גמח מוצצים? גמר מכשירי, מכשירים רפואיים? גמח כלי עבודה? אין גמח שתדמיין בראש שלך שאין. הכל גמח נותנים לך בהשאלה בלי שום תמורה. סיימת לעבוד, אתה מחזיר את הכלי. איפה יש דברים כאלה? איפה יש דברים כאלה? תגידו לי אתם. רבותיי, אנשים מכירים אותנו מפרסומים שקריים של שונאים שלנו. וגם השונאים עצמם שונאים אותנו בגלל ששיקרו אותם והם ראו גם בתקשורת. זאת אומרת, כל התקשורת זה הוא ראה בתקשורת, וזה שעכשיו מדבר בתקשורת הוא ראה בתקשורת, אבל אף אחד לא ראה באמת מי אני. זה כמו מזכיר לי, להבדיל, בזקופות הנוראות של עם ישראל, שהיה לנו מסעי צלב ורדפו אחרינו הנוצרים, הם היו בטוחים, אז שיהודי היה נפגש עם נוצרי, שאומר לו, אני יהודי, מה קרה? אבל אתה אמור להיות עם ניבים ועם ציפורניים, אתם מפלצות! תביא לי, אתה מפגר? אני בן אדם כמוך. לא יכול להיות, אתה לא יהודי, תרחק ממני! אבל למה אני אתרחק לך? אתה רואה שאין לי ציפורניים ואין לי ניבים. אבל אמרו לי, אבל אתה רואה שאני לא כזה. אתה מבין? הוא נצמד למה שאמרו לו, לא יכול להאמין. יהודי זה מפלצת. אבל כשהוא גילה באמת מי זה היהודי, והוא גילה מי זה העם היהודי, ומה זה התורה, ומה זה המצוות שלהם, ומה זה השקרנים שהיו בצד שלהם, שזה כל הכמרים, שהיו האנשים הכי מושחתים עלי אדמות. מטורף! כמה מהם התגיירו? הגרף פוטוצקי, דברים, סיפורים, מי שקורא אותם על אותם אנשים שהתגיירו באיזה מסירות נפש. הם גילו את האמת. כך גם ברחוב, רבותיי. יכולים להיות אנשים שנראים הכי נוראים בעולם, ובסופו של דבר אתה רואה שהוא חוזר בתשובה, ואתה לא מאמין בחיים שלך. כי הוא מסכן. הוא באמת נשבע בידיהם, סיפרו לו שזבטים עלינו. אבל כשהוא ראה בא ומה ראה מקרוב, בואי נה, איפה מה שסיפרו לי ואיפה מה שיש במציאות. חיים רבותיי מדמיונות, חיים מסיפורי בדים. בואו נתחיל רבותיי להיות אנשים של מציאות. אברהם אבינו לא שפט אף אדם לפי מראהו. שלושה והנה שלושה אנשים ניצבים עליו ונדמו לו כערבים. ערבים? רוחו פיל בית, יאללה עופו, לכו לעזה. אתם יודעים מה עשה? הוא יצא אליהם ורצה להחזיר אותם בתשובה, אבל הם היו מלאכים בדמות ערבים. אברהם אבינו פסח על אף אדם, לא משנה מי אתה. ערבי, אינדיאני, צ'רקסי, תהיה מזימבבואה, מניקרגואה, תהיה גם אסקימוסי. זה לא מעניין. אותך אני צריך לקחת את הפרויקט בשבילי להכיר לך את אבא שלך. הקדוש ברוך הוא אבא של כולם. וסיפרתי לכם פעם, ובזה אני מסיים. אומר המדרש, תקשיבו טוב רבותיי, אברהם אבינו לקח איזה זקן, שהיה גרוב לגיל 100 שנה, והיה מטפל בו שבוע, שבועיים, חודש וחודשיים.
והיה מנסה אברהם אבינו אחרי כל כך הרבה זמן לחזק אותו באמונה, הוא מדבר אותו על הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, זה מה הוא עשה? הזקן המטופש הזה הוציא את יראתו מתוך חיקו, יראתו זה עבודה זרה שלו, הוציא אותה מחיקו, הוא מחבקה ומנשקה, ואומר, זה ברען, הוא אומר שזה ברא אותו, וזה ייתן לו פרנסה, וזה ייתן לו חיים, ואל תדבר בכפירה, הוא אומר לאברהם אבינו, הוא מחזק אותו, אל תכפור. אברהם אומר, תגיד לי, אתה משוגע? חודשיים אני מדבר איתך אמונה, וזה מה שאתה מוציא לי פסל? תקשיב לי טוב, בוא תשמע, לא רוצה לשמוע, אל תדבר איתי. אברהם אבינו, כמה שהיה אברהם אבינו, הוא הגיע, לא עד פה. מה לא תקשיב טוב, חודשיים, היית פה, אין לי כוח שלך. תפוס לך, יש חופי פה. אני לא רוצה לראות אותך. אתה מטורף. היה לילה, הוא יצא לעבר המדבר. אברהם אבינו עשה טוב, לא? לא, תשמע, הוא הגזים, הוא הגיע עד פה. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא קורא לאברהם אבינו, אומר לו, אברהם, ריבונו של עולם, תגיד לי, למה זרקת את היהודי הזה, הזקן, מסכן, באמצע הלילה, לתוך הקור המקפיא של המדבר, ולתוך החיות הרות? ריבונו של עולם, הוא עושה צחוק, הוא מוציא לי עבודה זרה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תקשיב טוב למילים. תראה, לי היה סבלנות לאיש הזה לחכות 100 שנה, ואתה אחרי תקופה קצרה כבר זורק אותו? מה קרה לך? ריבונו של עולם, חטאתי, ימית, פשעתי, אני כבר חוזר. חזיר אותו חזרה. בוא, מחילה, כנס. לא, כנס. לא, לא, זה עדתה, הוא אומר לו, זה עדתה. אתה רוצה לעשות אותי דוס. אני לא, אומר לו, אל תהיה דוס, בוא, רק תאכל. אומר המדרש, נשאר שם, וחזר בתשובה. לפעמים אין לנו סבלנות. לקדוש ברוך הוא יש כל הזמן שבעולם. רבותיי, אנחנו לא מתיישבים מאף יהודי. ואנחנו מרחמים על כולם ויודעים שאנשים היום ממש מסכנים, עובדים עליהם בעיניים. והדור הזה קשה מאוד. יש מדיה כל כך מטורפת. כל כך קל לשקר אנשים ולעבוד עליהם בעיניים. כל כך קל לצערנו. אף אחד לא מראה להם את הספריות האלה. אף אחד לא מראה להם את היופי שבתנך, שבאברהם, ביצחק, ביעקב, באדם הראשון. אף אחד לא מראה להם את זה. זקנים, לא יודעים כלום. לא יודעים כלום. בחורי חמד לא יודעים מה זה שמע ישראל. לא יודעים מה זה תפילין. לא יודעים מה זה שבת. לא יודעים מה זה בית תא משפחתי אמיתי. תא משפחתי אמיתי! לא להתחתן חתונות של דמיונות של סרטים. מת עליה, מת עליו. תגיד קדיש, תהיה מתים, רחמנא ליצלן. עזוב קשקושים, בלבולי מוח, לאהבה הזאת אין מציאות, אין לה קרקע. אני רואה מה קורה שם, אני יושב עם האנשים האלה. איזה ריבים, איזה מחלוקות, איזה גירושים מכוערים מרחם השם. איזה חתונה הייתה שם, היית בטוח. בואי נראה, רומיו ויוליה הגיעו. חבל לך על הזמן, איזה אהבה, לבבות עפים בשמיים. עשו בלונים בצורת לב, עם בלוני הליום, שלחו אותם לירח. מה נשאר מזה? הביאו שופרות בגודל של שבט זולו. יונים הפריחו, באו עם לימוזינה, שתו תפוזינה, בלבלו את המוח. וואלה, השקיעו בחתונה 300,000. ואחרי זה לגירושין השקיעו 2,000,000. איזה כואב זה. תרעב! אתם, זה קשקושים. זה הכל רעבתני, הכל רק למראה העין. אין תוך, אין תוך, רבותיי, ולא באשמתם. שיש תוך. רבותיי, שיש תוך, שיש מציאות, זוג חרדי נפגש, שתי בחור ובחורה נפגשים, היא בחיים לא היה לה חבר והיא לא יודעת מה זה גבר. בחיים לא הייתה לו חברה, הוא בא מישיבה, היא באה ממוסדות תורניים, היית אומר לה שלום ברחוב, היא הייתה מסתובבת וברחת. יש להם צניעות. רבותיי, הם נפגשים 3-4 פעמים, זה כבר וורט, טק, אנשים האלה נפגשו בפעם הראשונה לפני חודשיים, והם תחת לחופה. וחילונים אומרים לך, איך, אתם לא נורמליים, הם לא מכירים עדיין. כמה זאת עושה שיקירו? 6 שנים, 8, 10, שיזדקנו ביחד, שיהיה להם מטל מטטה שהתחתנו. לא, אצלנו זה חודשיים. ומה אתה רואה, איפה אחוזי הגירושים גדולים? אצלנו, אצלם. הם נפגשים 100 פעם, 200, 300, שנה, שנתיים, 10, 15. נפגשים. גרים ביחד כחבר וחברה, כמו בעל ואישה, אותו דבר. מתחתנים, מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? אתמול היה כמו היום, היום אתמול מחר, אותו דבר. חורבן. ותראו את החתונה של חרדים. לא משקיעים ברבתנות. חתונות הכי פשוטות. אתה יכול לקבל בורקס אם אתה אוכל אותו, יכול להיות שאתה מת באותו יום. אתם יודעים, אתה מקבל אוכל, מישהו פעם היה בחתונה בבני ברק, קוראים אותו מדבר עם העוף. הוא שואל אותו, מה אתה מדבר איתו? אתה השתגעת? מה קרה לך? אני זוכר אותו, ראיתי אותו פה גם בברית, גם בבר מצווה. כמה אירועים ראיתי אותו פה. אתה רציני, תגיד, מה הולך? איך מישהו אמר? בא המלצר, שואל אותו מה אתה רוצה לאכול, אומר לו, מה יש? אומר, תראה,
יש פה שניצל מהאירוע לפני פעמיים. יש פה עוף, אם אתה רוצה עוד מעט מתחיל ללכת. יש פה קציצות אלוקים. אבל מה זה קציצות אלוקים? לא רק אלוקים יודע מה יש בפנים. אתם מבינים מה אני מדבר? ורבותיי, שם האנשים באים, אף אחד לא אומר איך היה האוכל. איך הייתה החתונה? איזה שמח! אתה שואל על אדם בעולמות אחרים, איך היה החתונה? בעיני, איזה אוכל, לא על נפש. שואלתי אתכם איך היה חתונה. מה זה חתונה? זה תזמורת על הפנים. רבותיי, אצלנו בחתונות צריך לריב עם הבחורי ישיבה, להפסיק לרקוד, שיכנסו למנה העיקרית. בעולמות אחרים זה נראה אחרת. אחר לגמרי. רבותיי, בואו נתחיל להבין שכשיש מילוי לא צריך את החיצוניות, לא מעניין. לא צריך, זה אולם הכי פשוט, זה הכל פשוט, אבל התכלית האמיתית, אתם יודעים מה זה מזכיר לי? ערבים שהיו מוכרים אוטו. אתה מוכר את האוטו? וואלה כן, כמה זה? יש זמבורה? פאם! וואלה זה אוטו טוב. זה זמבורה, זה אוטו טוב. אין מנוע, אין גיר, אין כלום, לא משנה. כשאתה קונה אוטו תבדוק, נשמע קודם כל המנוע טוב, בגיר טוב, זה המרכז לאוטו, אחר כך פחחות, זה אפשר לסדר. אבל אתה זמבורה, צפצפה עולה 4.5 שקל, תגיד את הרציני. אז תבדוק את התוך, את מה באמת. אחד היה אברהם, אחד היה אברהם, אחד, כל כולו היה אחד. אחד יחיד ומיוחד, זה הבורף, הוא היה אחד. הוא יחיד בעולמו, והקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, והוא יחיד בעולמו. אין לו בעולם כלום חוץ מבורא עולם. בעולם יהיה איתנו וזכה אותנו באמת. באמת, באמת, לעובדו בלבב שלם. בלי שום מחיצות, בלי שום דבר שמעכב בינינו. אין אני, יש ביטול מוחלט למי שאמר בעולם. זכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.